נכון, מה איך לא יכול? אתה מתחיל למלא. אז מה אתה עושה אחרי שמילאת? שואל, מה האמת? בטוח, לא בטוח, האמת, לא האמת. אז זה יכול להיות גם טבלה של יכול לאכול, זה יכול להיות גם טבלה של רוצה, לא רוצה. אני מעריך שאת הדברים האלה אני לא רוצה, את הדברים האלה אני כן רוצה. ואתה צריך לבדוק. ואז לפעמים יכול להיות שאתה לא מדויק עם עצמך לגבי מה אתה רוצה או לא, ואז אתה הולך לכיוונים שאתה לא רוצה אותם בכלל. אבל אם זה יקרה, אני אוכל לזהות את זה. אני אוכל לזהות את זה, אני יכול להרגיש שאני הולך לכיוונים. כן, אבל לפעמים אתה מגלה את זה מאוחר מדי. לפעמים אתה התאמצת כל כך הרבה, ואז גילית שלא רצית את זה בכלל, ואם היית שומע לתתחילה מסודר, והיית אומר, אבל אני לא רוצה את זה, אני צריך להגיע לשם כדי לגלות שאני לא רוצה את זה. כמו זאת, שהיא מתלוננת קודם, שעד שהיא בסוף היא גילתה שדפקו אותה. בסדר. אוקיי, אז מה אתה חושב ברמה הפרקטית? מה אתה מבין ברמה הפרקטית? עכשיו זה פשוט לקחת את הדף ולעשות את הטבלה. עכשיו, אז מה אתה מבין? מה הייתה המטרה ומה הדרך לפתרון? דרך הגיונית לפחות. אוקיי, המטרה הייתה לדעת את הערכי האמיתי. והדרך לפתרון זה לעבוד, להתמודד מול עצמי, מול הנייר. שזה יכול להיות מול הנייר, זה לא תפקור מול עצמך, יכול להיות כאילו בסיוע של מישהו משהו, אבל זה הקונספט. לקחת את סך כל הדברים שאני יודע על עצמי, ולבדוק האם זה מחויב, האם זה אפשרי. עכשיו, על כל אחד מהדברים, עכשיו בואי נתן לך גם טיפ, גם איך אתה מתקדם בניתוח, באנליזה של הדבר. אתה עושה לך את הטבלה, יכול או לא יכול, ואז אתה מתחיל לרשום דברים. מה נגיד אתה חושב שאתה יכול? אני אתן דוגמה. אתן שלושה פה, שלושה פה. אני יכול לאהוב, אני יכול לעבוד. לאהוב, רגע, לעבוד. לבנות חיים, לבנות חיי משפחה, למשל. אוקיי. יכול להיות יותר אחראי. הלאה, מה לא יכול? זה מישהו שאני אף פעם לא בודק אותה, נדעתי. הנה, הגיע הזמן. הנה, הוא מתחיל לעשות ככה, כי לא רואים שהוא עושה ככה, זה לא שהוא עושה ככה. ככה, רגע, מה אני לא יכול? לא, כי כל מה שאני חושב שאני יכול וכל מה שאני רוצה, אני תמיד גם אומר לעצמי בהתחלה, אני לא יודע, ואז אני אומר לעצמי, לא, אתה משקר, אתה כן יכול. אבל לבוא ולהודות במה אני לא יכול... לא מספיק יכול, או מה אתה חושב שאתה לא מספיק מוכשר, לא שאתה לא מוכשר בכלל, שאתה לא מספיק מוכשר. זה קשה. אתה מוכן לתת לנו כמה? אני אגיד. מה נסגר איתך? לא, מה שדיבר לו כל. מה זה משנה, אבל הוא צריך לדבר. אוי, זה ממש מבייש. גם אני יכול להגיד למה הוא לא יכול, קשה למצוא. גם כשהוא כתב שהוא יכול, אני יכול לא יכול לראות לו שהוא לא יכול. הנה, מתבייש. אם הוא היה יכול, היה לו... מתבייש, לא יכול להתבייש. לא יכול להתמודד עם בושה, לא יכול... לא טוב, תביא לנו רשימה. תראה, אני אתן לך שאלה, מה שאתה יכול, יש לך? אתה אמרת שאתה חושב שאתה יכול לאהוב, לעבוד, לבנות... להפוך את זה? לא, אני שאלתי שאלה. אוקיי. אמרת שאתה יכול לאהוב, יכול לעבוד, יכול לבנות חיים משפחה, יכול להיות יותר אחראי. כן. האם אתה אוהב מספיק? האם אתה עובד מספיק? האם יש לך מספיק חיים משפחה? והאם אתה מספיק אחראי? לא, מסקנה. אתה לא מספיק יכול לאהוב, לא מספיק יכול לעבוד, לא מספיק... זה אתה יודע, הפוך. נכון. אתה מסובך למצוא מה אתה לא יכול. כן. אבל תביא דברים שלך. לא, לא, זה אז אתה צריך להחליט, אתה יכול לאהוב או לא יכול לאהוב, תחליט. אתה רוצה את מה שבו פה אני ארשום בטבלה בצד השני? תראה, מה שאתה רוצה ואין לך, בעיקרון, אם אתה רוצה לדעת מה אתה לא יכול, פשוט תבדוק מה אתה רוצה ואין לך. ואז תשאל למה, ואז תרשום. אז למשל, אהבה אני רוצה ואין. אוקיי. אוקיי. אז לא יכול למצוא אהבה או לא יכול לאהוב? לא, אני לא חושב שזה בוא לא... אבל זה לא כל כך משנה, זה לא כל כך משנה. המטרה היא תמציא שלושה, יאללה. תמציא. מה אתה חושב שהיא לא יכולה? אני חושב, אוקיי, אני חושב שאני לא יכול לבנות חיי משפחה. אוקיי, אוקיי, מה עוד? לא יכול לעבוד במקום עבודה מסודר. נגיד. לא יכול להיות יותר אחרי ממה שאני. אוקיי. אותו דבר הפוך. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות במהלך, זה להתחיל לדרג את כל מה שכתוב פה ברשימה, לפי בטוח ולא בטוח. כדי לזעזע את המנגנון, אתה אומר לך, תיקח את הדברים שרשמת, אנחנו בסוף צריכים לדעת מה האמת. עכשיו, קודם כל, מה האמת יכולה להיות? או שאני יכול, או שאני רק יכול, או שאני רק לא יכול, או שאני גם וגם אולי. אבל אם אני תמיד יכול, אז זה רק יכול. אם אני אף פעם לא יכול, אף פעם לא אוכל, אז זה בשלח לרובריקת הלא יכול. אם אני יכול בתנאים מסוימים, זה שלח לי גם וגם.
לדוגמה, עכשיו איך עושים? אז אתה צריך להתחיל לדרג מה מחויב ומה אפשרי. קודם כל אני אומר לך, תיקח את הרשימה הזאת לאהוב, אני יכול לאהוב, יכול לעבוד, יכול לבנות לך משפחה, יכול להיות יותר אחראי. עכשיו אני לוקח טבלה נוספת,